טוב, אנחנו נמצאים בדקות הראשונות של הגעת החברים ואנחנו יכולים להצטלם ולשיר all of my life. Love.
שלי, זיכרונו לברכה, דוקטור מאיר אברמוב, היה גניקולוג, מאוד ידוע במדינת ישראל, הציל נשים רבות מסרטן, רק על פי הדיאגנוזה שלו. אבל הוא לימד אותי שביום הולדתו הוא לא מקבל מתנות. הוא קונה מתנות למי שאורח. אז ככה זכיתי ללמוד מאבא שלי שהמתנה הכי גדולה היא שבאים אליך חברים ושמחים איתך. וזה מה שעשיתם לי. ולכן אני כל כך מתרגש. ולכן אני מסתיר את ההתרגשות שלי בשירה של ג'יבריש. אין שום מילה נכונה במה שאני שר. אבל המנגינה, הלב שלי, התשוקה שלי לחיים, שמחת החיים שלי, זה שאני שמח בחלקי. קיבלתי את המתנה הגדולה לכולם, אתכם, אתכם חבריי, שבאתם לשמוח ולחגוג איתי. תודה מיוחדת שהייתי צריך להתחיל איתה בהתחלה, היא לרינה אהובתי. רינה היא מתנת אל. מתנת אל לתורה היה רק אירוע אחד בלי שרשמו מתנת אל. זה היה האירוע של מתן תורה במעמד הר סיני שהתורה ניתנה לעם ישראל. עכשיו אתם מבינים באיזו רמה אני רואה את רינה. רינה היא מתנת אל בשבילי, ואומרים שאני גם מתנת אל עבורה. אבל היא יודעת אם זה נכון או לא. היא בסך הכל מעל שנה איתי, והיא עדיין חושבת שהיא עדיין לא מכירה אותי. אז תדעו לכם שאני הבצל עם הכי הרבה קליפות, שכל פעם שמקלפים קליפה, תמיד יש עוד קליפה ועוד קליפה, וזרק לספור, ולכן אני מאוד מבין את רינה. היא אף פעם לא תוכל להכיר אותי, אלא אם תתלף את כל הקליפות שלי. אבל אני לא מסתיר, אני כל הזמן מתנפנף עם הקליפות כמו איזה סינדרלה, עם איזושהי סמלה כזאת שמסתובבת ב-360 מעלות. ואני מצחיק את רינה. ברגע שאני מצחיק את רינה, האהבתה של רינה אליי גוברת. אז עכשיו אני אספר לכם מה זאת אהבה. אהבה, אומרים שזה דבר שלא ניתן לכמת אותו. אומרים, הרי כל דבר בעולם ניתן לכמת אותו. אפשר לכמת את החום, אפשר לכמת את הגובה, את המשקל, אבל אי אפשר לכמת אהבה, אמרו חכמים. אז תדעו לכם שמצאתי את הפתרון. אהבה היא כמו להבה, ארבע להבות בתנור גז. כל אחד יכול לבחור לו להבה, ואז עם הלהבה הזאת הוא בעצם יכול להבין כמעט את דיוק. לא, לא ולא. האהבה הגדולה ביותר, המקסימלית, שמצאתי, היא שאתה לוקח את האהבה, את הלהבה שבתוך הגז, שם אותה בבלון הליום, ואת הבלון הליום משחרר והולך עד ועד עד השמש. שם הבלון מתפוצץ, ואז הלהבה שלך מתמזגת עם הלהבה הגדולה בעולם. זאת אומרת שמצאתי את הדרך לאהבה הכי גדולה בעולם. ומי אני עושה את זה? כמובן עם אהובתי רינה. תדעו לכם שרינה מאתמול בלילה היא עובדת על כל מה שאתם רואים פה. 99% ממה שאתם רואים פה, רינה עשתה. אבל אני הייתי להפתעתה הרבה, סושף. היא חשבה שאני לא אעזור לה. אני אוהב לראות סרטים בפרטנר טיווי שעכשיו יש לנו, ויש שם הרבה סרטים בקטגוריות שאני אוהב, ופתאום היא אומרת, דודו, מה, אתה לא תעזור לי? אמרתי, רק תגידי מה? בוא תקלף את הבטטה, קילפתי. ובוא תקלף את הבצלים, קילפתי. בוא תחתוך את הביצים, לקלף ביצים. פתאום היא רואה שהדברים נעשים יותר מהר ממה שהיא חושבת, עד שהיא גומרת את המשפט, אני כבר מסיים. מה יש לך? שדודו הוא פרויקטור, הוא משימתי. יש לו משימה, הוא לא רואה אף אחד ממטר. ואז אמרתי לה, תשמעי רינה, כדי שתכיר יודי מה זה משימתי. ממול יש בניין. נניח שאת נותנת לי משימה להרוס את הבניין. וטוב, אמרתי, אין בעיה, איך תעשה את זה? נורא פשוט. אני הולך לכל דייר, מבטיח לו שהוא מקבל שתי דירות במקום דירה, אוקיי? הולך לקבלן יזם, אומר לו, אני מסדר לך עכשיו את הקרקע, מאחוזי בנייה שקיבלתי אישור מהעירייה, במקום 20 קומות יהיה לך 40 קומות. זאת אומרת, כדאי לו. אז הוא ייתן להם כבר את הדירות, נכון? ועכשיו מה נותר לי? למצוא קבלן שעובד עם
חומרי נפץ, אבל מומחה בלהרוס את הבנייה, כמו שבחול עושים, בבת אחת הבניין נופל למטה, כמובן שמחברי האש הם חברים שלי וכל כך מדברים חברים שלי. תחזור לחלון. בסדר? בקיצור, אז היא אומרת, אבל אני לא רוצה ב-40 קומות. אז אמרתי, אני לא ארוס את הבניין. אבל זה נקרא משימתי. עכשיו לכל אחד ואחד מכם, אם בא לכם, לא חייבים, אני אשמח לשמוע לא סתם ברכה, אלא הברכה צריכה להתחיל מאופן ההיכרות איתי. כלומר, מאחד הוא הכיר אותי, מה הוא התרשם ממני בהתחלה, איך השתנתה התרשמות לאחר מכן. אבל זה אחר שכל אחד ייתן לו את הבמה. כל אחד ייתן לו את הבמה. אז בבקשה, לילי, הנה את לידי. תתחילי. לילי. אני רוצה שזה יהיה במצלמה, הכל מצולם בסרט פרטי, סרט פרטי, זה לא... זה פנימי, הכל אישי. זה פנימי, זה לא מופץ באינטרנט. אז ככה אני הבנתי, וראיתי שהוא מאוד ויטרינה, ואני גם היום שמעתי שגברינה מאוד אוהבת את דודו. ואני מאוד מאוד, גרינה מאוד מאוד חשובה לי, ואני מאוד מאוד שמחה שדודו אוהב את רינה, אז עושה לי שעוד, ואני מקווה שזה יימשך לנצח. נכון, שכחתי להגיד שכי בעיות ואני גם, יש לי אינטואיציות או מתקשר, זה לא משנה, זה על מוח, קיבלתי הבטחה שאנחנו נהיה גם בגלגול הבא ביחד. אתם תהיו איתנו, חברים, ובאים איתנו. יש רכבת הצלחה. אז אני מאחל לדודו הרבה הרבה מזל טוב. ולרינה יקרתי גם הרבה הרבה מזל טוב. יש מעריצות לדודו? יש מעריצות, זה קריאות, קריאות. ושיהיה לך רק טוב. תודה רבה, רבה, רבה. עכשיו אני אגיד מה אני... כשאני שמעתי את השם לילי מהפה של רינה, אז זה היה שלילי היא חברה טובה, ואל תעשה לי בושות. רינה היא רינה, היא דואגת לשם שלה, ולילי היא אחת שיודעת בדיוק אם יש לה עסק. כלומר, אם אני אתן, הלך עליי. אז לא ידעתי, הייתי מאוד נכון. כשהכרתי את רינה ואת בעלה המתוק חזי, אני אוהב לקרוא את חזי, אז מאוד התחברתי אליהם, ומיד הלכנו לאכול באחלה. אכלנו בשביל בחגים. ועכשיו רינה. עכשיו אני. אה, אתה, אלא הוא, בסדר. איך הרבה? דבר. Yeah.
ארבע שנים, שתזכה לראות שנים רבות, טובות ונעימות. תמיד תמשיך להיות שמח. תמיד להיות שמח ולשמח את רינתנו המתוקה, שאני מכירה אותה כבר. 40 שנה. קרוב ל-40 שנה, 30 ומשהו שנה. יום יום. אנחנו היינו מתראות, אנחנו... יום יום. אוקיי. צחרות, נכון. מכל מצב היינו ביחד, ובבקרה. חילולים בכל המדינה, ובתמלות. היו זמנים, גם אני זוכרת, איזה כיף היה לנו בקריאת הילדים. הילדים שלנו נהנו, היה לנו ילדות נפלאה. נכון. לא יכולים לשכוח את הילדים. נכון, היה לנו כיף ונהננו. ואנחנו כבר נמצאים בצד השני של הילדים. גם היא השכנה שלנו. נכון. היא לא מתה, היא עברה. כשאני באתי לגור, היא עברה. היא עברה. היא עברה. אז לא זכיתי לראות את זה. כרמית והבן של הגדול היו באותו מעון, היו הולכים ובינו אותם לבוא. כן, כשאני התחתנתי, עברתי לגור בנויפלד, אז היא כבר לא הייתה. יש לנו היסטוריה. יפה. אז זהו, היה לנו בעבר כיף ביחד, והילדים גדלו ביחד, והיינו יוצאים לכנרת ביחד בקיץ, והיינו נהנים. והיום, ברוך השם, ברוך השם, הילדים גדלו, יש לך נכדים, ועוד מתחתנים בעזרת השם. אנחנו כבר במדרס השני של הגיל, שנזכה כולנו לראות נכדים, ואת כבר הנכדים כבר נינים. וארוחת שיניים שלה. מי ארוחת שיניים? שאלתה. מי? כן, מי? כן, אהבה. מי זה? היא הבית שלך, היא הרופא שיניים. מי? ציון. שיניים. רופא שיניים בבניין שלך. אבל הוא מת, יום אחד הוא ניקה בתחצר מושלם. אה, יאללה. ואסיר, ואני אמיס.
ממש מתאימים, בכל המובנים, ואני מקווה שנמשיך הלאה. מה שתלוי בי, אנחנו גם בגלגול הבא, ואני שוב מודה לך על מה שאת, לא רק בגלל הערב הזה, מהיום הראשון שהכרתי אותך, את בסך הכל הגעת דרך הפייסבוק. הפייסבוק של כולם מגניטים, הפעם עשה מעשה טוב. הוא הכניס אותי עם הפוסטים שלי התרומה לקהילה, ואז את כתבת לי, לא מתוך זה שאת רוצה להתחיל עם גבר, מתוך זה שאמרת לי, אתה מאתגר ומסקרן. ואז אני עניתי לך בשיא הפשטות והבוטות, אני לא מדבר עם נשים נשואות. אז היא אומרת, אבל אני לא נשואה, אני אלמנה. אז אמרתי, אז למה כתוב בפרופיל? אני לא יודעת לתקן את הפרופיל. באותו רגע אמרתי, גם קיבלתי מסר, הקול שלך התאהבתי פה, זה היה אהבה מכל ראשון, אמרתי עכשיו נפגשים, עכשיו נפגשים. זה היה פעם ראשונה, ואז הוא אמר, מה פתאום, אז רק למחרת נפגשנו, ואז הייתה אהבה ממבט ראשון, מהמראה. זאת אומרת, פעם אחת מהקול ופעם אחת מהמראה. אבל אני לא התייחסתי בכלל לתמונות, אני התייחסתי למלך. יש פה מפגשים.
בת חיים, את זה לא... זה נשאי הכי רינה. זאת דוגמנית שלי. זאת החברה הכי טובה בעולם, בעולם, בעולם. גם רואים אותה? לא, בעולם. לא, בעולם. Thank you.
Yeah.
Thank you.
תדבר מול המצלמה. הזמנתי אותה מיוחד. בסדר, מול המצלמה. קח את המצלמה. אנשים מכירים אותה, היא הרבה דברים עשתה בזכות, באמת, הרבה דברים. אנחנו נותנים את הבמה. היא נתנה הרבה הצעות, והרבה הצעות לזוגות, לאנשים. תודה שבאתי לו, אני מבקש שתציגי את עצמך בפני הקהל הנהדר הזה, לא כל יום יהיה לך קהל כזה, ולא כל יום יהיה לך מרצה כזאת. אני רוצה שנשמע. אז ערב טוב, קוראים לי אורית אברהם. ואני מומחית להתאמת אנשים בגישת ה-NLP. הרבה אנשים שואלים מה זה NLP. מישהו שמע פה מה זה NLP? אז אני אסביר לכם רק בקצרה למי שלא יודע. N זה הנוירו, מערכת העצבים שלנו. אנחנו כבני אדם חווים חוויות דרך חמשת מערכת החושים שלנו. שמיעה, ראייה, דיבור, טעם, ריח, מישוש. ה-N זה הלנגוויץ', זה השפה. כאשר אני חווה חוויה, נניח שעכשיו מישהו נפל, או שאני אראה, או שאני אשמע, אם אני אהיה עם הגב מאחור, אך אני אחווה את החוויה שמשהו יתרחש. או שאני אבעל, או שיהיה לי תושייה, ואני אלך לעזור, אוקיי? אני אספר מה קרה, אני אספר, אני אתן את השפה לאירוע. והפי זה פרוגרמים, שזה אומר בעצם התכנות. כאשר חוויתי חוויה דרך חמשת מערכת החושים, וכאשר תרגמתי אותה לשפה, נוצר לי מצג פנימי. נכון? אמרנו, או שאני נבלת, או שיש לי תושייה. ולאחר מכן יש את התכנות, בעצם נוצר דפוס התנהגות. או שאני אברח, או שאני אעזור, יקרה משהו, איזה דפוס. בכל פעם שאני אחווה שוב חוויה זהה דרך מערכת החושים, הדפוס יוצא מהאוטומט. מכירים את המנכ״ל והסמנכ״ל? מישהו עובד פה במקום שיש מנכ״ל וסמנכ״ל? בעלי, בעלי המנכ״ל. מי עובד הכי קשה? סמנכ״ל. למה? הוא עושה את הכל באופן אוטומט. נניח שעכשיו במשרד יבואו ויגידו לכל הצוות, אתם יותר לא עובדים בניירת, מי מחר מחשבים, מה יקרה? נכון? עכשיו מה, אני לא יודע, אני לחץ. עכשיו, יש כאלה שילמדו תוך יום, יש כאלה שילמדו תוך יומיים, יש כאלה תוך חודש, בסוף מה יקרה? כולם ידעו. איך הם ידעו? באוטומט. מי בא ואמר, מי מחר מחשבים? המנכ״ל, נכון? אבל נתן הוראה. ברגע שהוא נותן את ההוראה מה צריך לקרות, מה שהוא אומר צריך לקרות. זה המוח שלנו, המודע והלא מודע. הלא מודע שלנו הוא הסמנכ״ל שהוא עושה את הכל באופן אוטומט. חווינו חוויות במהלך חיינו, ואנחנו פועלים באופן אוטומט לאותו דפוס התנהגות. הרבה פעמים הדפוס הזה לא משרת אותנו. אז ה-NLP בא ומשנה את דפוסי ההתנהגות למצג שהמודע שהבן אדם רוצה מחדש. אנחנו משנים מתג פנימי. ואנחנו כבני אדם סוחבים המון עם השנים ועם החיים, אבל הכל ניתן לשינוי. אני באופן אישי אדם שעבר המון בחיים, עברתי תאונת דרכים, כמו שם נפצעתי באורך אנוש, בשיא משקלי שקלתי 130 קילוגרם, הייתי בן אדם דחוי, מעולם לא מצאתי זוגיות, שיניתי דפוסים, שיניתי דברים, ואני היום מגשימה את עצמי, אני מממשת את עצמי בעולם הזה, אני נשואה ויש לי ילדה, ואני עובדת, ואני שלום. ואני מגשימה את כל מה שאני רוצה, גם את הנראות שלי, ואת מי שאני רוצה להביא לעולם הזה, ולשדר. אז זה בגדול מה זה NLP. אני לוקחת אנשים ומעצימה אותם, אני יוצרת את מי שהם רוצים להיות בעולם הזה. עכשיו, היום לדודו יש יום הולדת, ואתם מכירים את זה שביום הולדת יש נר ועוגה, ואומרים לבן אדם, בוא תבקש משלה.
אז בגלל שדודו הוא אדם מאוד שאוהב את הבריאות ואוהב את בני האדם ואוהב את החברה, אז הם הזמינו אותי על מנת שאני אגשים עם כל אחד פה את החלום שלו. מה זה אומר? ב-NLP יש טכניקה שנקראת outcome. זה אומר תוצאה, תוצאה רצויה. עכשיו, למה תוצאה ולא מטרה? מישהו יודע למה תוצאה ולא מטרה? המוח שלנו לא יודע להבדיל בין זיכרון לבין דמיון. אוקיי? אפרופו חרדות, מה זה חרדה, מישהו יודע? חרדה זה שאני נמצא במחשבה העתידית והגוף שלי חווה כאילו אני כאן, כאילו אני באירוע, ולכן נוצר חרדה. חרדה ניתנת לשליטה, אבל זה כבר הרצאה בנושא אחר. ולכן המוח לא יודע להביא בין דמיון לזיכרון, ובעצם אנחנו מתקינים עכשיו דמיון שהגוף, כשהוא מגיע אליו, הוא יחווה את זה כאילו הוא היה שם. הוא מכיר את זה, הוא יודע, וזה נקרא טריוויאליסטי. כל אחד פשוט לא משנה מהרגע ההתקנה איך הוא יגיע למטרה, כי טריוויאליסטי מגיע למטרה, אבל התוצאה כבר מתקיימת. אוקיי? אז מה שאני רוצה זה שכל אחד ככה יחשוב על החיים שלו. מה הוא רוצה? יש אחד שירצה זוגיות, יש אחד שירצה עבודה טובה, תפקיד טוב, יש אחד שירצה לממש את עצמו, יש אחד שירצה להיות בריא. אבל להיות בריא, מה זה אומר להיות בריא? אז בואו נחווה את זה. בשבילי בריאות זה לצאת בבוקר, לעשות הליכה, לאכול בריא. אוקיי, מה זה בריאות? אז אנחנו נחווה את זה. המון המון שנים, אני בן אדם מאמין, אוקיי? יש כאלה שלא, יש כאלה שכן, אני בן אדם מאמין. במשך שנים, 130 קילו, הגעתי לכותל וכתבתי, אלוהים תעשה שאני ארזה. כל פעם מחדש. אלוהים ראה בי חצופה, והוא לא עשה שאני ארזה. ולמה? אלוהים אומר, אני נתתי לך שפע. קחי אותו, קחי לי ידייך. אני אעשה שאת תהיי רזה, את יכולה רק לחכות. ואז הבנתי שבשביל שאני אהיה ירזה, אני בעצם צריכה לעשות עשייה. אוקיי, תמיד ניסיתי. אני רוצה שתנסה לקום מהכיסא. אני לא. מה שאתה עשית, אתה קמת. עכשיו, אני רוצה שתנסה לקום מהכיסא. אל תנסה, תתאבד. תנסה לקום מהכיסא. חברים, לנסות זה לא פועל. מי שמנסה לא יצליח. מי שרוצה להצליח צריך לעשות. צריך להגיד אני אצליח, אני אעשה. אין להשתדל ואין לנסות. אוקיי, אז יש לכם איזה תחום שהייתם ככה רוצים להגיע לתוצאה? תגידי, אבל למה את לא מנסה להיות? אני רציתי 50 קילו, ואם זה לא מספיק לך, זה גם משתה את זה. אתה בעונש עכשיו. אז אני רוצה להגיד לך, רגע, אני רוצה להגיד לך שמאוד טוב לי. והמשקל כרגע הוא מצוין בשבילי. אני קמה בבוקר, אני מסתכלת במראה, אני אישה יפיפייה, אתה לא יכול להגיד אחרת. יש לי מה ללבוש, יש לי בעל שמחכה לי בכל יום, יש לי אהבה ואני מממשת את עצמי. אז בשבילי 130 קילו היה צריך לעשות שינוי, אבל היום אני גם בן אדם ואני מרגישה נפלא. כל הכבוד. וזה בסדר, אנחנו בעולם שכל אחד חושב אחרת. ולכל התנהגות יש כוונה חיובית בעולם שלו, וממפת הערכים שלו, אדם צריך לראות אחרת, וזה בסדר, זה שלו, זה לא שלי. אני מאושרת, אני לא אקח את זה איתי. אני לא אקח את זה לשום מקום, אני אודה לך על זה שהיית כנה לרגשות שלך והבאת אותם, ואני מקבלת באהבה. אתה בעונש. ואנחנו נמשיך. באהבה אני אקבל. קבל אותה. אנחנו נמשיך. אז יש לכם איזו תוצאה רצויה שאתם ככה רוצים לקודד אותה? לא,
אני רק אספר לכם שלפני שנה הזמינו אותי למתנס עם נשים בנות 65 עד 70. עשיתי את הטכניקה הזאת. לא חלמתי מה כל אחד חושב. שנה אחרי אני מקבלת טלפון מאחת מהן ואומרת לי, אני בת 70 ואני שחקנית. הבחורה משחקת בתיאטרון. היא רצתה להיות שחקנית. מה שאומר שלחלומות שלנו אין גיל. אנחנו פה בעולם הזה, העולם שלנו זה לא הריבוע הקטן שאתם מכירים, מהבית לסופר, לעבודה, לנכדים, לילד, על העולם הוא גדול, אנחנו בעולם של שפע. תחלמו. וולט דיסני אומר, תחלמו ותגשימו, תפנטזו. אז אתם רוצים לקודד את תוצאה? כן, בהחלט. איפה דודו? פה. דודו, זה במיוחד גם מוקדש לך. יום הולדת זה יום הולדת שמגשימים שלום ומגשימים שלום. אז בוא תקשיב את התוצאה שלך, ואני מזמינה את כולכם לעצום עיניים, לקחת לך את הרגע שלכם. 17. חמלם. 17, אני 28. לא, זה בסדר, זה נעים. אני אעלה. בואו ניקח נשימה, תעצמו עיניים. ותשתפו. תשחררו כל מה שיש לכם בעיניים, תרפו. אני מזמינה אתכם באמת לרפות את הגוף, לשחרר, לקחת נשימה. ואני מזמינה אתכם לראות את התוצאה שאתם רוצים, מה אתם רוצים להשיג. ועכשיו, אחרי שכבר השגתם את התוצאה ואתם שם, תראו בבקשה מה אתם רואים. איפה אתם נמצאים? מה אתם אומרים לעצמכם? איך שפת הגוף שלכם נראית שם? יופי, בדיוק כך. איך אתם מעריכים? מה אתם חושבים שם? מה אתם מרגישים? יופי, תרגישו. מצוין, בדיוק כך. אני נמצא אתכם שם. מה אתם שומעים שאתם עוברים? איך אתם נשמעים שם? לא עוזקת את הגוף שלכם. צמיע. ותהנו מהרגע הזה. ותראו איזה יכולות ומשאבים יש לכם שם. אני במקום,
אני במקום של העשייה מאז שפרסתי דרך לעולם התרומה לקהילה. ב-2003 הקמתי את עמותת כמוך, עמותה למען אוכלוסיות מצוקה. מצוקה. ולא השתמשתי במילה נזקקים, כי נזקקים ממילא הם בתוך המצוקה. דהיינו זו הייתה עמותה למען כל אזרחי מדינת ישראל. אבל טעיתי, באמת טעיתי, שעשיתי אותה עמותה. לא טעיתי בהיבט שרציתי להיות מפוקח על ידי רשם עמותות. לא היה כסף בעמותה, אף אחד בו לא בא לפקח. אבל אנשים לא רוצים עמותה. עמותה זה קונוטציה של כספים שהולכים למנכ"ל ולוועד מנהל או לאנשי שלומם, ולפעמים סתם בזבוז של כספים כמו שיש היום באגודה למלחמה בסרטן, שכל הכסף שנתרם, 75% ממנו הולך לאגודה ורק 25% הולך למחקר. אפילו שקט לא הולך למשהו קורא סרטן. עמותת כמוך, הקמתי אותה בפטנט נורא פשוט, מי יש מחשבים מאז ומעולם. לקחתי את כל הקלוקל ואת כל הרע באינטרנט, עשיתי רשימה. לקחתי את כל הקלוקל והרע בעמותות, עשיתי רשימה, והפכתי את הרשימה. וקיבלתי בעצם מודל של 100% ללא פרצות. המינוס היחידי, שוב, עמותה. תוך 12 שנה הצטרפו לעמותה 2,800 איש בלבד. הייתי מאוד נבוך, מאוד מתוסכל. הרגשתי שמשאת נפשי לעשות למען אזרחי מדינת ישראל לא בוצע, אבל אז שאלתי את החברים שלי, למה לא הצטרפתם לעמותה? אתה אמרת שב-2018 אתה תעזוב את העמותה ותלך לעשות מהלך לשלום עולמי. הזוי, אה? כולם חשבו שאני עושה. אבל מה לעשות שאני תמיד צודק? אני פרויקטור, אני משימתי, אני ראש בולגרי, חוצב בטון. אי אפשר לעמוד בפני הרצון שלי. ולכן אני איש עשייה. ב-2015 סגרתי את העמותה, הקמתי את תנועת כמוך. תנועה חברתית, לא פוליטית, ללא כסף, למען אוכלוסיות מצוקה. שוב המצוקה נמצאת, ושוב ללא כסף. וראה את זה פלא. איך שהקמתי את התנועה, עם הירושה של 2,800, קפצתי ל-10,000 איש. 10,000 איש שהחליטו להצטרף לחזון שלי, לעזור למדינת ישראל במבנה חברתי, שלא סופר את הפוליטיקאים ממטר ולא הולך לפוליטיקה בשביל ליישם את מה שהוא רוצה, כי אומרים שאם אתה רוצה לעשות משהו, הולך לפוליטיקה. לא. ואז גם זה לא הספיק לי. ברגע שראיתי שהצלחתי במשימה הראשונה הישראלית, אני הולך לעולם. הקמתי רשת חברתית עולמית לתרומה לקהילה. הן לאדם, הן לחי, והן לסביבה. בשונה בתנועה כמוך שמדובר רק על ישראלים ורק בני אדם. אבל הפעם החלטתי שבעזרת give4u.org שהקמתי אותה לפני 5 שנים, אני אממש את החזון שלי למזער את העוני בעולם ולמקסם את השלום. הזוי, אמרו לי כולם, אתה הוזר. אף מנהיג בעולם ואף אחד בעולם לא אמר מילים כאלה. איך אתה חושב שתעשה את זה? גם בלי כסף? בלי אנשים? אמרתי, נחיה ונראה. לפני כחודש הקמתי את עמותת give4u. ושוב, למה עמותה? כדי שאני אפוקח על ידי רשם העמותות, כדי שיהיה ועד מנהל,
לא אני בפנים, כי אני ספק השירותים של עמותת ביטויו, שלא יכולה להתקיים בלי השירותים שלי. ובעזרת העמותה הזאת, תוך שנה וחצי ריב מייליפס יש הקלטה, כל התרומות בעולם יעברו דרך Give4U. לא בגלל שאני אומר, אלא בגלל שיודעים כולם לעשות חשבון. כמה עמלה טיפולית תיקח עמותת Give4U עבור שירותיה? 1%. כמה עשרות אלפי ארגונים בעולם שמתרימים ומתרימים כסף ללא ספורט לוקחים מינימום 20%? אז נראה לכם שמישהו מהם ישרוד? לא. אז בדקתי. עם הקרן של וורן באפט וביל גייטס, הקרן הפילנטרופית הכי גדולה בעולם, שיש לה נכסים בערך של 37 מיליארד דולר. לא דיברתי איתם, למרות שאני יכול לדבר עם מי שאני רוצה. גם עם הארי קישנר, עם מי שאני רוצה. אם זה משימה, אני מבצע. לא, דיברתי עם הלשכה שלהם. ושאלתי את השאלה הבאה. ברגע שלא יהיה אף אחד בעולם שתוכלו לתרום, האם תתרמו לעמותת Give4U? שהיא עושה למען נזקקים בכל העולם. זה המטרה שתשובה ברשם העמותות. לסייע לנזקקים. מילה לא כתוב על החזון שלי. זה החזון שלי, אני לא צריך לראות אותו בעמותה. אני משתמש בעמותה כדי ליישם, לממש את החזון של ניסוח העוני ושלום העולמי. אז מה אומרים לי? בפתיחות הדעת כמובן. לא ניתן לך שקל. למה? כי אתה לוקח רק 1%. וזה מעט מדי, ואתה תקשוט את הרגל, ואנחנו לא רוצים לשים כסף במקום שיקשוט את הרגל. אמרתי רבותיי, אם אני אומר לכם שאני מסתפק ב-1%, אז מה הבעיה שלכם? אם אני אראה שאני לא מצליח לשלם לרואה חשבון, להנהלת החשבונות, לדובר, למס הכנסה, למע"מ ולכל מי שצריך, אם אני אראה ש-1% לא מספיק, אז הוא לא יהיה לי בעוד אחוז. מה אכפת לכם? אמרו לי, בבדיחות הדעת אמרנו. חוץ מזה, עשינו עליך כבר בדיקה. יש לנו משרדי חקירות, אנחנו לא פריירים. אתה יחידי בעולם שמחזיק משטרת סייבר, שבודק כל מי שמבקש כסף, אם הוא עוקץ ניגרי, עוקץ גלי, מי שלא מכיר. זה פטנטים מאוד מאוד ידועים בפייסבוק, שאנשים מתחזים לרמטכ"לים בצבא ארצות הברית וכל מיני דברים. ורוצים לקחת לכם כרטיס אשראי. כשאתה נותן את כרטיס האשראי כדי שיביאו לך 5 מיליון דולר לכאורה, הם אומרים, הבנק שלנו רוצה את כרטיס האשראי שלך לוודא שאתה אדם, והם לוקחים את כרטיס האשראי ומנקים לך את כל מה שיש לך במסגרת האשראי של כרטיס האשראי. לא אצלי. האם אתם יודעים, האינטרפול למי נותן שירותים? ועם מי הוא שתף? עם מי בעולם? עם כל מדינות העולם, עם המשטרה שלהם. ועם גיבור. היחידי בעולם שהאינטרפול בקשר איתו. למה? כי אני צריך אותם למנוע זליגה של כספים לארגוני טרור. אף אחד לא חשב על זה, ושום ארגון שמתרים כספים לא מעניין אותם. הם מקבלים את העמלה שלהם. תעלים את זה ל-20, נורא חבל. הם מעלים את ה... המלה שלהם, מקבלים את המלה שלהם, ומה אכפת להם שהכסף הלך? בארגון הטרור הוא לא מעניין אותם. אותי זה מעניין. גם מבחינה כישראלי ציוני, וגם מבחינה כאזרח העולם. אני אזרח העולם. אני מעוניין להיות קונסול כבוד של כל מדינות העולם, 197 במספר, ביום שאני אהיה קונסול כבוד, אני עושה שלום עולמי. הבנתם את הפטנט? עכשיו, איך אני אהיה קונסול כבוד של איראן? אם אני מזרים תרומות לעם האיראני, יודעים שזה Give4U. מי עומד מאחורי Give4U? בודקים את הדומיין, דייוויד אברמוב, הדומיין, הם לא יודעים מה זה אברמוב. אז אומרים, רגע, דייוויד אברמוב ישראלי, מזרים לנו כסף, יאללה, בואו, בואו נתבואו. אבל תדע לך, אנחנו שונאים את היהודים, שונאים את הישראלים, שונאים את הממשלות. סליחה, מי אני? דייוויד אברמוב. מי זה דייוויד אברמוב? המייסד, מה קורה לדברים של Give4U? מי זה Give4U? זה שמביא כסף לעם. אני לא השתמשתי בשקל מהתקציב של הממשלה האיראנית. אז יש אולי מצב שאני אקבל קונסול כבוד, אבל זה הקיצוני ביותר. הרבה לפניהם,
כבר דיברתי עם הפיליפינים, עם השגריר הפיליפיני, מוכנים לתת לי כל סוג כבוד שאני אגיע אליהם, אני לא מוכן, כל עוד אמא שלי חיה שתזכה עוד ב-200 שנה לסיעודית, אני לא עוזב לשלושה שבועות. ואם אני הולך למדינה, זה מינימום שלושה שבועות, כי הם רוצים לעשות לי עם לימוזינה סיור בכל המדינה, אירוע אצל ארמון המלך, כן, כן, רינה, זה מה שאתה מפסידה כרגע. רינה, כי אני לא הולך לשם כרגע. ו... למה אתה לא הולך? אמרתי שלושה שבועות להיעדר מאימא שלי, לא בא בחשבון בשום סכום של העולם. אבל אני אקבל את כל סכום וגם בנפאל, כי יש לי כבר בן אדם שם שהשיג את מה שפיליפיני משיג לי בנפאל, ובתאילנד היה לי את זה כשהייתי בתאילנד, המלך מת, אז הבן שלו, האידיוט, רוצה לבדוק מחדש את הנושא. גם הוא יבין שכדאי. בקיצור, החלום הזה הוא בכלל לא ניסיון, הוא מעשה. ומי כמוני אומר לכם, אם תחשבו באותו ראש כפי שאורית הסבירה כל כך יפה, מאוד נהניתי ממך, ולמרות שהייתי שם שמעתי אותך, תדעי לך. הייתי שם בשביל להרביץ את צילמלם. בקיצור, מה שאני רוצה להגיד, שאין דבר העומד בפני הרצון, אין דבר שאם תתפללו ותעשו במקביל מעשה טוב, לא תקבלו, אין דבר כזה שלא תקבלו את מעשים טובים, ואני מבקש מכולם, אני אשלם לכם את הכרטיס אם לא תהנו, לכו לסרט מכתוב! בסדר? סרט ישראלי מדבר על מעשים טובים ואני לא אוסיף, כי אני לא רוצה לקלקל. אני בכיתי בסוף הסרט, ואני גבר שבגברים, וזה לא תופשה לבכות. מי שיש לו אינטליגנציה רגשית גבוהה יותר מאישה, על אחת כמה וכמה. כמוני. תודה רבה. שוב, אני מבקש. יש לנו עוד תוכנית הערב, אבל יש כמה אנשים שלא ברכו אותי, זה לא חובה. זה לא חובה. מי שעוד מעט, זה יותר חשוב לריקודים. מי שרוצה לברך אותי, הוא במיוחד לעמוד על העניין איך הכירו אותי בהתחלה ואיך השתניתי במהלך הפגישות. כי בהתחלה מי שמכיר אותי, אני חושב מחוץ לקופסה. אני מדבר הזוי, אני צוחק, אני עושה לפעמים רושם של בן אדם. תן לי לברך. בבקשה. אני רוצה במיוחד. תדברי למצלמה, מי שמך? שמי שושי כהן, נטרולוגית, ואני כל כך בקפה, אבל אני לא הולכת לפרסם כרגע את עצמי, ופשוט לברך את דודו ואת רינה. את רינה הצלחתי להכיר, בדרך אגב, במקרה, ומי אז אנחנו חברות טובות, חוויה נהדרת להכיר זוג כזה, נחמד, קורא, עוזר, ושנברך אותך בחיים טובים וארוכים, ואושר ובריאות טובה. אתה דברים מהמאה. תודה רבה. מישהו עוד רוצה? יש מי שרוצה? לא חובה. אילן רוצה לברר בנצעות מוזיקה, תשאיר את זה לסוף. אחרי? ניק. ניק למי שרוצה. הרבה בריאות, עושר, ושיהיה רק מה אתם רוצים, כן? זהו, צח. חצה מבריאה. צח, אבל איך הכרת אותי בכלל? איך אני הכרתי אותך? הייתי בשוק, באת עם הסלים. ועזבתי לך? אבל עזבת לי. את עזבת לי? אני עזבת לי. יופי, יופי שסיפור. שרה היא סטנדאפיסטית לכל אורך הקו. גם דברי רצינות, היא לא יכולה, היא לא יכולה. לא יכול להתפרץ, כן. יאללה, את השם, השם. מי שלא מכיר אותי, אני עליזה, אני חברה של רינה 30 שנה. אוהבת אותה, וזכיתי להכיר את דודו בזכות רינה. זוג מושר, שתהיו מושרים כל החיים. וזכית, וזכית. אמן. זה מה שלא מכיר אותי. יאללה, תשמע. זה מה שלא מכיר אותי. אז השם שלך יצאו טובים. תודה רבה. הלאה, תודה רבה.
תמשיכי. אין לך, אין לך. אני רוצה לברך. כן, יאללה. נראה. עכשיו זה מרקל שיפה. אז כמו שאתם יודעים כבר קוראים לי אורית, אני הכרתי את סודו דרך רינה, שרינה היא מדהימה, והיא באמת זוכרת אותי בימיי הקשים, בימיי שראיתי את החושך הכי גדול בעולם, ניסתה להראות לי את האור, לא ראיתי. דודו, אתה איש מדהים, אתה איש שחולם בגדול, ומי שחולם מגשים, ומי שרואה ולא נותן שום ימין בשמאל להפריע, יגשים את הכל, אז פשוט תמשיך להגשים את כל מה שאתה רוצה, העולם צמא לך, אתה קרן אור לעולם הזה. אני רוצה הילדים שלה כל הזמן היו מתרוצצים אליי, אפילו כאן עם בסיר היו עושים ביחד. בבית שלי. יוסי וכלב. בבית שלי. יוסי וכלב. לא בבית שלך, בבית שלי. יש תמונה. כן, אנחנו באמת גידלנו את הילדים ביחד. ורינה, היום המולדת שלו, אבל במקרה אני קיבלה אותה, וככה אני קיבלתי גם אותו. אבל רינה מתאימה, אנחנו אהבנו. ‫הנשכב אותו, הילדים שלה. ‫דודו, בזכותה הכרתי אותך, ‫ויום הולדת שמח, ותהיה בריא. ‫תודה רבה. ‫-הרבה ברכות, שא ברכה, עד אין סוף. ‫תודה רבה. ‫תהיה בריא. ‫-תודה רבה. ‫-תעביר לי את הידוד, מי שלא. ‫-תודה רבה. ‫-כל הכבוד לרינה. ‫נכון. זה לא חובה, חבר'ה, מי שרוצה, לא חובה. למה? זה לא חובה, אני לא רוצה להיות בכפייה. אני רוצה להגיד לך מה זה על טוב. אנחנו גם לא מכירים כמה עכשיו, ומאחלת לך את כל הדברים הטובים. אתה נראה בן אדם מאוד שמח, מאוד אופטימי, ואתה עושה כיף בחיים עם רינה שלנו, אז אני שמחה בשבילכם ושתצליחו. אמן. תודה רבה. היא נעשה כבר, בילי. אז אז תמשיך יאללה. הרבה בזל. אני רק היום כאן. אוקיי, יאללה, תמשיך יאללה. נשארו שתיים, זהו. אוקיי, שמי יש לי מה. אני עושה ילדי 30 הבית. וואו. מהצבא. אני יכול להיות את האדם, את האדם שחורם. אני מאחל את השכולות על הנושא לשמור. אני אמשיך ככה, להגיע לפה. והרבה סיפורים טובה, אני מושר את זה, מרינה. דודו יאו. תודה רבה. טוב, עוד אחד. טוב, גם אני מבקשת מזל טוב. אני קחתי את רינה במשביר, נציגות. איתך בבית הדסי, אמרתי, אחלה. הרבה חיבוקים. ככה גם את דודו. ובאמת, כמו שאומרים פה, אתה חולם, והפה ישבו את החלומות, וצריך ללמוד ממך לחלום ולהסתכל בגדול, ושיהיה לך בריאות ומזל טוב, וכיף, לראות אתכם גם שעושה אותם מאושר, ואותך, וכך שאנחנו המון שנים ביחד, רק טובות, ותקרינו מאושר שלכם על כולם, זה מדהים. תודה רבה. יוסי. אני שרה, אני מאחלת לרינה זוגיות מוצלחת, ואני מאחלת להם שיהיו מאושרים ביחד, ואני מקווה להם ל-20. מזל טוב. תודה רבה. אני מאושר. אני הכרתי דודו במצב ירוד. אני הגעתי איזה מועדון דרך איזה חבר והכרתי דודו. וישבתי על השולחן שוטף בירה מיואש מהחיים
והוא התחיל לדבר איתי, התחל לדבר, והיו פתאום חברים כמו אחים, יותר מאחים. אחר כך הכיר לי את רינה, וניתה לי אחות. ואני מאחל להם, רק שיהיה להם הצלחה, אמן. באושר באושר. אנחנו עוברים לחלק מאוד מאוד חשוב בערב הזה. אנחנו עכשיו נתרגם לצפייה לכיוון הזה. רגע, אולי שיוכלו משהו לפני. נעשה את זה כאן באופן ככה. Thank you.
Thank you.
נשמה, כפר עליך, לך, שאלוקים ישמור אותך, לך, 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 אליהו הנביא איתך, לך, בן פורת יוסף, לך, לך, הרב פינטו איתך, עשה איתך, הבא ברוך איתך, כולם איתך, אני רק יום לזרוק את הזבל. הבן שלי, בן פורת יוסף בלילה, הביא תעודה, כל התעודה שלו אפס. אבל בזמרה הביא מאה, רק ראה בעלי, נתן לו שתי סתירות. אמרתי לו למה? אמר, אני לא מבין, איך יש תעודה כזאת? יש לו חשק לשיר. יום אחד הוא מגיע לבית הספר, אמרה לו המורה קובי, אם הייתה לך אפשרות לבחור, מה אני מוכר? כסף או שכל? אמר לו המורה, הייתי בוחר בכסף. אמרה לו, אני במקומך הייתי בוחרת בשכל. אמר לו המורה, כל אחד בוחר מה שאין לו. החבר שלו מגיע לבית הספר, אומר למורה, את יודעת המורה, אבא שלי לימד אותי, מאוד חשוב לתת ולא לקבל. אמרה לו, נדע, חמוד, במה אבא שלך עובד? אבא שלי אגרופן. ומה אמרה הבת שלי רוזית לאבא שלה? אבא, אני מחפשת בן זוג מוצלח, מה עליי לעשות? אמר לה, את השאלה הזאת תשאלי את אמא, וזה הצליחה יותר טוב ממני. בעלי שוטר, במסגרת התפקיד שלו, תפס איזה עבריין תנועה פרסי. הוא יוצא מהאוטו, בוכה כמו תינוק. אמא שלי חולה, חנותי מהגישה לא טובה שלא רוצה למות, אולי אדוני השוטר מוותר. א' כל, נסעת באי תנועה, ב' כל, נסעת במהירות מופרזת. מה יש לך להגיד? תראה, אדוני שוטר, אני ראיתי 100 מכוניות בצד ימין, 100 מכוניות בצד שמאל, נסעתי באמצע, וחוץ מזה אני באמת לא ראיתי אותך. אישה מגיעה למשטרה, היסטרית ובוכה. נכנס לשוטר, אמר לה, שלי גברת, מה יש לה? בעלי נעלם שלושה ימים ואני לא מוצאת אותו. טוב, תגידי לנו בבקשה, איך בעלך נראה? בעלי נמוך, קרח, יש לו בראש שתי שערות. אני לא שם. מה עוד גברת? מה יש לך סגרות? בעלי לפעמים פוזל בעין ימין. איך גברת, מה עוד? אני רושם. אתה יודע מה? במחשבה שנייה עזוב, אני כבר לא מחפשת אותו. שוטר אחר תפס עבריין תנועה, אמר לו, תעצור בצד. ניגש אליו, אומר לו, רישיונות בבקשה. ההוא מוציא את הראש שלו מהאוטו, אומר, יא אחי, 6 חודשים מהרישיון שלי אצלכם, אל תגידו שלא לא מצאתם. קובי הלך ברחוב, מצא ברווז. הלך, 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 פוגש שוטר. אומר בשוטר, תראה, מצאתי ברווז, מה עליי לעשות? אומר לו, מה זאת אומרת? קח אותו לגן החיות. למחרת הוא פוגש אותו שוב. אומר לו, תגיד לי, עם הברווז ביד. אומר לו, תגיד לי, לא לקחת אותו לגן החיות? הוא אומר לו, כן, זה היה אתמול. היום אני לוקח אותו לסרט. שניים ברחו מטעם הצד, גרוזיני וקורדי. אז הגרוזיני אומר לקורדי, תראה, ביז'ו, יש עוד גבר, צריך לעבור. אם אתה רואה גבר נמוך, אתה קופץ. אם אתה רואה גבר גבוה, אתה נכנס מלמטה. אחרי 2 דקות הוא חזר. הוא אומר, למה חזרת? הוא אומר, לא היה גדר בכלל. אחד נפל מקורה שביעית, באו אליו אנשים, אמרו, מה קרה, מה קרה? הוא אומר, וואלה, לא יודע, רק עכשיו הגעתי. איזו אישה, לא עלינו, לא עלינו, קברה את בעלה, יוצאת מבית העלמין, היא פתאום מרגישה טפיחות על השכם. אומרת לה, אסתר, מי זה? אמר לה, מלאך המוות, אמר, נבהלתי, חשבתי בעלי. אתם יודעים, אני גרה בקומה שלישית, מעליי גרה סשה, מוטלה גואת לשגח, נהיית שתי זברני כתוי אשתי! היא בעצמה לא יודעת מה היא אומרת. מה היא אמרה לי השבוע? יש לי טיפ בשבילך. אמרתי לה, מה הטיפ? חשבתי רצתה להביא לי את הטיפ של הכביסה. אדוני, אמרתי לה, מה הטיפ? אמרה לי, סקס בחוף
היום תעשה עם פה זה. אם שיש לך מעבר תראה למה חסר לי לעשות, למה עם פה זה? אמרה לי, זה גם סקס פה וגם לשמור לך על החפצים. יום אחד היא עלתה במדרגות עם הסלים ובעלה לאחורה. אומר לה, שימה, אמרה לו, מה אתה רוצה? אמר לה, התרומה שלך כמו מכונת כביסה. אמרה לו לך, בלילה שהוא רצה סקס, אמרה לו, תשמע, בשביל סמרטוט אחד אני לא אפעיל מכונת כביסה. ועכשיו, אני אקריא את שוטר. בשתיים בלילה, הוא כבר באחת נמצא ליד הבית. זה הבן אדם של דודו. אוהב לעזור. אוהב, הוא איש אשכולות. מה זאת אומרת? זאת אומרת, אם אין לי בבית אשכולית, הוא מביא לי חצילים. ארגזים של חצילים. מה אני מבקשת, הוא מביא. ולכבוד הערב המיוחד הזה, אני באמת רוצה להגיד מכל הלב הנשמה, אוהבים אותך, דודו. מכל הלב. תודה רבה. אני מרגישה כמו בבית, אני רק רוצה לראות עם כולם פה. ז'ורג'ט כאן, ויולט, ברוריה, מרסל. הניה. זה לא, זה משפחה, כולם צריכים. ובבר, נופי, כל הכבוד, כולם פה. ואני מרגישה, וכמובן רינה, האישה המיוחדת. כולם פה, ואני רוצה, תעני מותק. יופי. אולי זה רוג'ט, הוא מחפש אותה. בקיצור, אני רוצה לספר לכם, אני מרגישה כמו בבית, אני רוצה לספר לכם על בעלי. את בסדר? לפני 5 דקות היית בסדר, מה קרה? יש לה בעיה של הזכות. לא, היא נזכרת, אבל שעתיים. זה קאוטי. אני אספר לכם מה קרה אצלם. בקיצור, הוא רב מאוד גדול בעלי. בצרפת, בקהילה יהודית, ויש לו חבר, כומר, רוז'ה. יום אחד פוגש אותו, אומר לו, תגיד, רוז'ה, למה פנים למטה? אומר לו, אל תשאל. מישהו לקח, גנב אופניים שלי. אומר לו, מה אתה אומר? טוב, בוא נחשוב, תראה, יש לי רעיון, כשאתה מגיע לכנסייה, תגיד את 10 הדיברות, ותגיע לדיבר, לא תגנוב. תראה, לי פנים למטה, הוא לקח אופניים. למחרת הוא פוגש אותו, אומר לו, נו, רוז'ה, הוא אומר לו, אל תשאל. כשהגעתי לדיבר לא תנאה, נזכרתי איפה שכחתי אופניים. אמרתי לכם שיש בעיה שם. מה את רוצה? צריכים בקשה למטה. יופי, לאט, יותר מהר. איזו אישה גידלה בנים שלה, לתפארת על ישראל, והילדים אמרו, ממו, חייבים לפצות אותה. אז הבן הגדול, הם היו עשירים, קנה לה וילה בכפר שמריהו. הבן השני קנה לה מרצדס. והבן הקטן, הבן זקונים, קנה לה טוקי מדבר ב$5,000. כעבור זמן מה, באים לאמא, נו ממו, איך המתנות שבאנו לה? היא אומרת, מה זאת אומרת? אני נהנתי מהווילה. במרצדס נסעתי לכל הארץ, אבל בחיים שלי, בחיים שלי לא אכלתי עוף כזה טעים. יום אחד היא מתקשרת לבן שלה בצרפת, אומרת לו, תראה, מון שרי, אני שמעתי שיש איזו תרופה אם אני לוקחת, נהיה צעירה בהרבה הרבה שנים. לילי, אני אקרא לך לסדר יום. לילי, שבי יפה. יופי. מה קרה? יום אחד אני מתקשרת לצרפת, היא אומרת, אני שמעתי על התרופה, טוב, זה אימא מבקשת, צריך לשלוח. כעבור זמן מה, הוא מגיע לארץ, מגיע הביתה, מקיש בדלת, פותחת לו את הדלת, אישה צעירה עם תינוק ביד. הוא אומר לה, מי את? הוא אומר, אני אמא שלך. הוא אומר לה, מי זה התינוק? זה אבא שלך, גמר את כל התרופה.
לי שחת, הילד תוקי מדבר, כל הזמן אמר לה, תיספי, תיספי, תיספי. אמרה, אולי זה נבואה שיכולה להגשים את עצמה, היא הייתה עובדת את זו. הלכה לחנות של התוקים בשטמבר, הלכה למוכר, אמרה לו, אדוני, אולי אתה יכול לעזור לי? פשוט יש לי תוקי שכל הזמן אומר, תיספי, תיספי, אולי קרה לי משהו. אמר לה, את יודעת מה, גברת? יש לי תוקי דתי, את רוצה? אמרה, בראבו, מצוין. לקחה את שני התוקי, שמה אותם בבית, בבוקר היא קנה, התוקי הראשון ממשיך להגיד לה, תיספי, תיספי, והשני אומר, אמן. יום אחד ישבה בסלון, אומרת לבעלה, תראה מור שרי, אני מסתכלת במראה, אני רואה את עצמי, אני מרגישה שמנה, סקנה ומכוערת. אולי תגיד, יש לך איזה משהו להגיד, מילה טובה? אמר לה, כן, הראייה שלך מעולה. יום אחד יושבת בסלון, ואומרת לו, תגיד לי, בעלי היקר, אתה יכול להביא לי קוסטה? אמר לה, בסדר. הלך למדבר, הביא לה קוסטה עם כדור משכך כאבים. היא אומרת לו, אני ביקשתי קוסטה, אומר לה, נכון. קוסטה בגלל שביקשת, ומשכך כאבים שלא יכול לך לראות אותי ישר. אחר כך אני אתן לך את כל הבדיחות מסוכן. גם אתה בעד, כל הבדיחות האלה מסכן בין לבין אחר. בקיצור, יום אחר, הוא ישב בסלון, הוא אומר לה, תגידי, ז'רז'ט? אמרת לו, מה אתה רוצה? ז'רז'ט! אני רואה טלוויזיה, אשתוך לי, ז'רז'ט? את יכולה להביא לי בירה קרה? אומרת לו, תגיד, אתה בסדר? אני רואה באמצע תוכנית, אתה מפריע לי? פתאום היא שומעת שיחת טלפון במטבח, היא רצה לטלפון שלה, זה בעלה. אמר לי, אם כבר את במטבח, תביא לי בקבוק בירה קרה. יפה. נודה, נודה. אחת אומרת לבן זוג שלה, שהיא חולה לה, היא אוהבת אותו, מה זה אהבה? הוא אומר לי, יפה, מה את מוכנה לעשות? הוא אומר, אני מוכנה לעלות מעל מגדל עזריאלי ולזרוק את עצמי למטה. הוא אומר לה, יופי. הוא אומר לו, ומה אתה מוכן לעשות? הוא אומר לה, אני מוכן להקפיץ אותך משם. כשהתחילו להריב ביניהם, אמר לה, את מכוערת? אז הוא אמר לה, את מכוערת? היא אמרה לו, ואתה שיכור. אמר, כן, אצלי זה יעבור בבוקר. בבוקר התעצבנה, רבו, כעס, כעסים, עלתה לאוטובוס, הנהג אומר לה, לאה גברת, היא אומרת לו לבעלי, לא אמר, לא אמרתי לך, אני אגיד. משפחת דוקוזה הייתה גרה בקריית שמונה, ובזמן הקטיושות שנגמרו הקטיושות, נכנסה הביתה האישה, היא מקבלת שתי סטירות מבעלה, היא אומרת לו, למה? אני לא הייתי בסדר, הכנתי לך כל מה שניקשת, מה שרצית. אמר לה, תגידי, את נורמלית, לא שמעת בחדשות? אמרו, לחזור לשגרה. לחזור לשגרה. וכשהם באו לארץ, הגיעו לפני שהגיעו לקריית שמונה, ראו צומת, בצומת ראו רמזור, לקחו כיסא וישבו. למה? חשבו טלוויזיה. עשרה גברים הגיעו לבית הדין העליון, והמלאך אמר להם, כל הגברים שבגדו בנשים צעד אחד קדימה, תשעה התקדמו ואחד נשאר מאחורה, אמר המהלך, כל התשעה לגיהנום וגם החירש. Thank you.
כשהיא תרגיש טוב היא תבוא. ניו יורק. איזה מספר נכנס? 257,000. מה הוא אמר? 257,000. את הבת של אסתי? כן. את מאוד טובה לה. אנשים לא רציניים. אני רוצה לשבת פה. כי יש פה מזגן. בואי. אני כבר סיפרתי לכם, אני הייתי אחד מעמודי התווך של היישוב העברי. אני עשיתי הרבה דברים בשביל המדינה. תגידי, יש לך כאב ראש כל הזמן? מה? אני גם לא שונה. יש מוספול, זה לכאבים, זה טוב להכל, זה במקום להגל. זה מוקסיפל, טוב גם. גם יגל. זה, אתה יכול לקרוא מה זה? יגל. איזה מספר נכנס? תגידי, יגל, יש את הכרכה פה, אני לא מבין. אני אגיד לך, אדון שרוליק, אתם יודעים, אני הלכתי לרופא, אני אמרתי לו, תשמע דוקטור, יש צלצולים באוזן, אז הוא אמר לי, אל תעלי. אמרתי לו, תראי דוקטור, אני לא עשית פיפי כבר שבוע שבועיים, אז הוא אמר לי, את כבר עשית מספיק. החברה שלי הלכה לרופא, היא סיפרה שהיא אמרה לו, תראה, יש מים בברכיים, סיב בעצמות ואבנים בכליות. אמרתי לה, לפי כל הנתונים, את צריכה אישורי בנייה. יום אחד היא באה לה מניתוח, והיא אמרה לו, תראה דוקטור, אני פעם ראשונה שלי לניתוח ואני מפחדת, פחד מוות, זה פעם ראשונה. אז הוא אמר לה, גברת, מה את דואגת? גם אני זה פעם ראשונה. יום אחד סוניה והניה, שמעתי שהיא פה, הם הלכו לרופא והם אמרו לו, תראה דוקטור, יש בעיה של שנייה. אז הוא אומר, תראי, כל דבר רושם. היא באה הביתה, ישבו בסלון והיא אומרת לו, חייקה, לך תביא בקשה עוגה עם קצפת. הוא אומר, רק רגע, אני רושם. היא אמרה לו, לא צריך ללכת למטבח ולחזור, לא צריך. אז הוא הלך, מביא לצלחת עם המבורגר. היא אומרת לו, שכחת? הוא אומר, מה שכחתי? היא אומרת לו, את הקטשופ. אחת אחרת הולכת לרופא, אומרת לו, תראה דוקטור, איפה אני נוגעת באצבע זה כואב. אם אני נוגעת בברך, כואב הברך, אם אני נוגעת בראש, כואב הראש, וכן הלאה. הוא צוחק. למה אתה צוחק? בשביל אישה זקנה? היא אמרה לו, האצבע שלך שבורה. אחת מגיעה לבית... והיא אומרת לרוקח, תראה אדוני, אולי לעשות המרוקאית, זה יותר מתאים. תראה אדוני, יש לך ציינית? הוא אומר לה, גברת, בשביל מה צריכה ציינית? את יודעת מה זה? אמרה, בטח שאני יודעת, זה רע. אמר לה, בשביל מה צריכה רע? אמר, אני רוצה להרוג את בעלי. אמר לה, גברת, אני לא בעניינים, אני לא רוצה שלילת רישיון ולא רוצה לשבת בבית סוהר. מיד שולפת מהבק של התמונה של בעלה עם אשתו של הרוקח. אבל הגברת אומרת מראש שיש לך מרשם. זה הדור שלי עכשיו. תודה רבה. כל הכבוד, כבוד, לסיום, שנקבע כבוד. תודה רבה לשרה, סנדרפיסטית הנהדרת, תודה
רבה לברכות, תודה רבה. עכשיו לטרוף, יש הרבה אוכל, חייבים לאכול ולשתות, ומי שרוצה לרקוד, אין בעיה, יש גם ריקודים. מה שאתה רוצה? מה? רינה לא מרשה פה? זה מאוחר לריקודים, רינה? לא, לא. רינה? מאוחר לריקודים. טוב, אז תדמיינו שיש. תודה רבה.
תאמין לי לא שאני שואל לי. איפה אני אחת את הצלגת? יש לי שאלה. 22 שנים, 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 22 שנ
שלך אז זה רק...
Thank you.